זה כל אחד מאיתנו צריך להבין. אנחנו בנפש, בניהם של אברהם, יצחק ויעקב, בני אל חי אנחנו. אנחנו העם שהולך בגאווה ובראש מורם בגלל התרבות היפה שלנו. בגלל התורה שלנו, בגלל הצניעות שלנו. בגלל הערכים שלנו. רק בגלל זה גוי מעריך אותך. בלעם הרשע שהיה בועל אתון, רבותיי, הוא היה מצד הגאווה. הוא היה ראש, אם הוא היה היום, הוא היה צועד בראש מצד הגאווה. הוא היה יושב שם, הוא היה הראשון. אתם יודעים מה הוא אומר? תסתכלו מה הוא אומר בפרשה קודמת. בלעם. אומר בלעם, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. אתם יודעים מה זה מה טוב הוא עליך? כלומר רש"י אומר, מה טוב הוא עליך יעקב, האוהלים שלכם עם ישראל, אתם חיים בצניעות. אין פתחו של זה מכוון לפתחו של זה. אף אחד לא מסתכל מה קורה בבית של השני, יש צניעות. בלעם מתפעל מצניעות. בלעם שחי עם אתון, הוא מתפעל מצניעות. בלעם אומר לבלק, תדע לך. לקלל את עם ישראל ניסינו, אבל זה היה ניסיון כושל. זה לא ילך. הם בניו של מקום. חשבתי שאני יכול כביכול לעשות מהקדוש ברוך הוא אולי לשכנע אותו, אבל הייתי דביל. כי אפשר לשכנע אבא לקלל את בניו. אבל אני אגיד לך משהו שבטוח הולך. אתה יודע מה? לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. אומר לא בלבלק לבלעם. בלעם לבלק. אתה רוצה להצליח לחסל אותם? יש לי עצה. בלדום. אין מצב שאתה לא מפרק אותם. אמר לו מה? אמר לו אלוהים של אלה שונא זימה. דע לך, הקדוש ברוך הוא שונא זימה, שונא עריות, שונא תועבה. תכשיל אותם בזה, תכשיל אותם בזה, אין עם. רבותיי, וכך היה פרשה קודמת, סוף פרשה קודמת. וישב ישראל בשיטים, ויחל לזנות אל בנות מואב. רבותיי, עם ישראל נופלים באבון ועבירה הנורא ביותר, הנורא ביותר שיכול להיות, זנות. הקדוש ברוך הוא שונא זימה. אתם יודעים מה זה שונא? הוא לא יכול לסבול את זה. הוא לא יכול לסבול. הוא לא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. בורא העולם אומר, שמע, אתה הולך למלחמה, כי תצא מחנה על אויביך, ונשמרת מכל דבר רע. כי אדוני אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך. ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. דע לך, אומר שבחו, אני בא איתך למלחמה. רבותיי, בורא העולם אוהב אותנו. הוא נלחם את המלחמות שלנו. כל המלחמות של עם ישראל וכל הדורות, רבותיי, זה בורא העולם עשה. לא תנו לצהל לנצח ולא... הכל בלבולי מוח. כל המלחמות שלנו מלחמות, אומר הקדוש ברוך הוא, מלחמות אני עשיתי. השם יש מלחמה, השם שמו. כל מה שאנחנו חיים זה בורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, שמע, כמה שאני אוהב אתכם, כמה שאני רוצה בטובתכם, אתם בנים שלי, יש משהו אחד שאני לא יכול להישאר שם שנייה. ולא יראה בך ערוות דבר. אם יש ערווה, אם יש במקום הזה משהו שלא של קדושה, משהו פרוץ, אני הולך משם, אני עוזב אתכם לדרך המקרה, יקרעו אתכם. אתם מבינים על מה אני מדבר? אנשים חושבים שזו בדיחה. בוא הנה, אומר לו בעל בלעם, שמע, אני לא יכול כלל, הכללה שלי מפרקת. מילה אחת, כלם בר מינן, אני מפרק אותם. יש לי משהו יותר חזק מזה, את זה לא נצליח לעשות, הוא לא ייתן לי. תקשיב לי טוב, תכשיל אותם באבון ועבירה. אמרנו כבר פעם, בלק ראשי תיבות, בנות, לכו קצר, בלעם ראשי תיבות, בנות, לכו עימיני. ויאללה, הכל בסדר. אתם בפנים. רבותיי, זו הייתה העבודה שלהם. והם הצליחו בזה. שמעו מה כתוב פרשת שבוע הזאת. התחילה מגפה בעם ישראל. רבותיי, בשבוע שעבר פרשה האחרונה, כמה מתו במגפה? 24,000. כמה זה? 24,000, רבותיי, מתו פה. בחטא העגל, מי יודע כמה מתו? 3,000. פי כמה זה? פי 8. בוא נה, פה עשו העגל. עגל, רבותיי, זה אמרו לקדוש ברוך הוא, לך, יש לנו אלוה אחר. 3,000. פה 24,000, זה גם נעצר באמצע. זה לא היה צריך להצליח ב-24,000. ולא חיליתי את בני ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תגיד לפנחס. וידבר אדוני משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי. חיליתי! תדע לך, אם הוא לא היה עוצר את זה, לא היה דופק את הכידון הזה בזמרי בן סלו וכוזבי בצור, חס ושלום, אין. אתם מבינים על מה אני מדבר? אנשים עושים לנו נזק, נזק, מחללים לנו את השבת, מחריבים לנו את הכלכלה במדינת ישראל.